הערב מדבר בעניין שהייה והתמנה בשבת. רבותינו בזמנם איך היו בשלים? עליהם קירה כמו תנור קטן, עשו מייטיס חמם מדבנים ובפנים שמים גחדים, ולמעלה היו בשלים. אגב, אומרים המומחים שתבשיל שעל ידי גחלים יהיה הרבה יותר טעים מהתבשיל שלנו. משלים על גז, אז זה גז שחיף ונעופה. כמו שנעשה מהר, אז זה גם כן לא כל כך טעים כמו זה שמושע גבי גחלים לאט לאט. גחלים משלים אותו לאט לאט. ואז בזמנם, כמה שהיה קירה על גחלים, בטבע הגחלים לא נשארים באותו מצב. הולכים ודועכים מעט, הולכים ומתמעט החוץ מהחם שלהם. לכן, גזו לחרמים, עשו לעשות בערב שבת, לשים כדירה של אוכל שיוצא לאכול בלילה, עשו לעשות את זה בערב שבת. אלא אם כן, גרף או קטם. מה זה גרף? עביר את כל הגחלים מצד אחד. או קטם, איך קטם? לקחת קטמה, אפר, וחסה עליהם. סימן שהוא הכר, שהוא לא רוצה את החום שלהם. אם לא כן, ישלחו שמייחתה בגחלים. יבוא יראה, כדורה לא כל כך חמה, לא מבין שכל כך טוב. אז הוא יחתה בגחלים, להבעיר אותם. נמצא מבעים בהם שבת. לכן עשו גרבותינו גזר, סגל התורה, ואסרו או שגורף או כותם. גורף שם את הגחלים בצד אחד. כותם שם קטמה, קטמה זה אפר. שם עליו למעלה וחסה כדי למעש את העם שלהם. כך היה בזמנם. בזמננו מי עושה על גחלים? כולם עושים, או על גז או על משהו אחר. לכן, היום גם כן, יש מהפוסקים, הרפנים מיירות אומר, גם בגז או פרימוס, כיוצא בזה, אסור לבשל ישר על האש. למה? יש חשש מייחתה. מה? אם זה בטילייה של נפט, יגביע את הכפתור ושישי יותר חם. או פרימוס, ישים עליה, ישים עוד, יגביע את הכפתור, ישב הכפתור, אז הוא יגביע אותו, כדי שיהיה יותר חם. אז זה דומה לגזרת חכמים. כמו גזרת חכמים שעשו שמי חטא בגחלים, כך גם בזה גם כן אסור. רבים חורקים על הסברה הזו של פנים מהירות. אומרים, דבר שלא היה בזמן רבותינו, אנחנו לא יכולים לגזור גזרות חדשות. זה דומה לשנתם, גזומה, מה אכפת לך דומה? בזמן רבותינו זה לא היה. אז למה אתה תוסיף על דברי רחמים? כך כותב רבי יוסף חיים, בספר יהודה חיים, שלא גוזרים גזירה, אפילו שהיא דומה מאוד לגבי דברי חכמים, לא גוזרים. ואנחנו משערים, אם היה זה בזמן החכמים, לא כך גוזרים, אנחנו לא יכולים לגזור. אין הרשות להוסיף על גזירות חכמים. כך כותב רבי יוסף חיים. אבל הרבנים האחרונים תפסו, הלכו בשיטת פנים מהירות והחמירו. כל החומרה הזאת כותב רבינו ישעיה בפרק מימות תומנים, כל זה החומרה הזאת שייך כשעושה תבשיל בשיעי הלילה. תבשיל אחד בשיעי הלילה. מחשש, עד הלילה זה זמן קצר, אז שמי יחטא בגחלים. אבל כשזה עושה בשיעי צורך מחר, משיח דעתו. אז מחר בודה שזה יתבשל. וכן למה אין לו לחטוף בגחלים? אז הוא יסוף את האוכל. אז לכן זה אין חשש. כך כותב רבינו ישעיה, כך מסכים אותו שבונה הלקט, כך כותב המרדכי, זה גדולי עונם, כך סוברים. מרן הביא גם כן דברי רבינו ישעיה, אמר, מדברי שאר פוסקים אינו משמע כן. והוא עצמו אחר כך, אומר, כדנם של דברים, למדנו, שאפילו לדעת הרי והרמב״ם, הרי והרמב״ם מחמירים הרבה מאוד בזה, הם סוברים, אם היה תבשיל,
מבושה כמאחה בדירוסאי זה לא מספיק. צריך שיהיה מבושה על קוסרקו. מאחה בדירוסאי זה היה אחד נסים, גזלן. והיה שודד, שודד רבי, עומד על הדרכים ושודד בריאות. יכול להיות גם כשהיה רוצח אותם. והוא היה כל הזמן, משטרה מחפשת אחריו. אז לא היה לו זמן לבשל את האוכל מספיק. שטיף שלו, חצי בשבילו, ידם מניע אותו ורט, וחד, ונחס בפועל, כמו בן לדין, זה של הקעידה, רק על זה, תחבא, ולך בכל מקום. כך היה, היה אחד בזמן המנדט, היה קוראים אותו אבו ג'לדה. זה ערבי אחד, גם כן היה רשע, היה שודד, היה כזה, ותפסו אותו, בסוף תנו אותו. כן, אבל הוא היה מוריח, בכל מקום, בכל מקום, משגע אותם. ולא יודעים למצוא אותו. עד שמצאו אותו, סוף גנב את אליה, לקחו אותו, הרגו אותו. כן, זה כשמו בן דירוסאי. כל בשול, שהוא לא בשול קוסרקו, רק שליש בשולו או חצי בשולו, זה כשמו בן דירוסאי. אז זה דעת הגמרא, שמחלוקו מחלוקת חנניה וחכמים. חנניה אומר, כושר משה כמו בן דירוסאי, אין איזה חשש אסור. יכולים לשים אותו בלי שתהיה קירה גרופה או כתומה, לא צריך. כמו שהיא, מותר לו לבשל. זה אומר חנניה, אבל חכמים חוקים עליו. ואומרים, לא, צריך שיהיה משה קוסרקו. ועוד עיניים נותנים שיהיה משה קוסרקו וגם לא מסתמק ויפה לו. יש תפשיר, כשפוב שהוא משל, אתה משאיר אותו על האש, נעשה יותר מצומק, יותר טעים. צריך שלא יהיה מצומק להפיע לו. מחמירים, אז הריב והרמב״ם. מרן פסק כמודעת הריב והרמב״ם. הוא כתב סתם ויש. בסתם כתב כמו הריב והרמב״ם, להחמיר. שאף לא מספיק בשול של בן דירוסאי, צריך בשול קוסרקו, ומסבק ורע לו. כך כתב מרן. אבל הביא אחר כך, ויש אומרים שלא כך הדין. מי יש אומרים לי? גאוני עולם. רב שירה גאון, רב צדוק גאון, רב היי גאון. כולם סוברים שמותר לך כחנניה. מספיק שיהיה ושאל כמחה בדירוסאי. לא צריך יותר. ומרן פסק כפי שתתו, הריב והרמב״ם עומדים בשיטה אחת ופוסק כמותם. אבל כמו שאמרתי, גאוני עולם לא מבינים לך. כך דעת הרשב"א, כך דעת בעל המאור, כך דעת הראש. כולם כתבו שמותר, להקל. לכן רוב הפוסקים מתירים. רק שמרן נאמן לשיטתו, פוסק כריב והרמב״ם. כתב מהר"ן בן חביב, היה לפני 300 שנה, כתב שאנחנו סומכים להקל כמו דעת הרוב הראשונים, הגאונים והראשונים. זה רק דעת הריב והרמב״ם. ושזה מנהג קדום, לפני שיבוא מרן, לפני שכתב, יש עורך איך היו נוהגים. דבר שכבר נהגו, מרן כתב בהקדמתו, דבר שכבר נהגו, יישארו במנהגם. אני לא באתי לשנות את המנהגים. כתבתי את הפסק. מי שהיה לו מנהג קדום, יישאר במנהגו. באמת שזה יהיה מנהג קדום, ולכן לא צריך להחמיר. מספיק לנו להקל כמו דעת חנניה, שכל שהתמשל שליש בשבילו, כבר אין, לא צריך לעשות גרופה, כתומה, לא צריך. כעכשיו, רוב הפירוב אנחנו מבשלים, כבר יהיה מבושל ביום שישי מעט, יותר משליש בשבילו. אוקיי? כששמים אותו על האש בלילה, אין פחד שילך, יגיז, יחטא את הגחלים, או שיגביה את הכפתור של הנפט. לא, אין פחד. למה? כבר למשל, שעור מאחר בדירוסאי. עוד מזה טעם אחר, כמו שאמרתי. כל זה היה בשביל תשגיל של הלילה, שהזמן הוא קצר. ויראה שעדיין כל כך מבושל, יגביה. אבל אם זה עושה בשביל מחר, בשיח דעתו. מה, עד מחר זה בוודאי כבר התבשל. מה, למה אני ללכת לחטות? אז הוא לא ישכח לבוא לחטות.
לא חשדים באדם, שילך יעשה במזיד בכוונה. זה אף אחד לא יעשה דבר כזה. פחדים, אולי שכח, אולי ישכח. אז יום, בזה לא ישכח, הוא יסיח לעתו, כמו שדעתו עד מחר לאכול את זה. ועד מחר יהיה כבר בסדר. לכן היום אנחנו שמשין על הפלטה של החשמל, פלטה חשמלית, אנחנו יכולים להקל בזה. למה? פלטה חשמלית הזאת, אין לה כפתור שיכולים להגביע אותו. יש מידת חום מסיימת. ונשארת באותה המדרגה. להוסיף כפתור, כפתור, אין, לא כפתור ולא בטיח. כמה, יושב עליה את הקדרה, נשארת ככה עד מחר. הוא לא משנה אותה כלל. אז אין פחד שמייחתה, הפחד של שייחתה, שייך בטיליית נפט, שיכול להגביע אותה. או פנימוס, יכול להגביע אותו. אבל בזה לא שייך. זה מנחת לך כמו שהיא. החב שלה נשאר כמו שהוא. עוד טעם יש, כתבו האחרונים, יש ספר כוכבי יצחק, כותב ככה טעם. כל מה שגזרו רבותינו, גזרו בגחנים, כי הגחנים טבעם הולכים ועוממים, הולכים ודועכים. לא נשארים באותו מצב של חום. אבל פלטה חשמלית, אתה תשים אותה כמו שבשעה ששמת, כמו שעה שאתה לוקח. אתה דועך, אף פעם לא דועך, זה חשמל, זה פועל, אותו דבר. כן, כמו שאין בזה חשש שיהיו האש, תדעת, עוממת ודועכת, אין בזה חשש שמייחתה. כן, יש לנו כמה טעמים להתיר. לכן, מי שמשקיע על פלטה של חשמל, מותר בהחלט. יכולים להחליט, ושנים כמה שיכולים, ושם ערב שבת, שמים זה על פלטה של חשמל. עוד גזרו חכמים. התמנה בשבת. מה זה התמנה? אסור להתמין את החמין בגפת. בגפת של שושמין או של זיתים. מה זה גפת? הפסולת. אחרי שסועתים את הזיתים, מוציאים מהם השמש שלהם, שער כוספה כזאת. פסולת. או שושמין. יש דבר. אחרי שסועתים מהם את השושמין, שער ככה. דבר שהוא לא נאכל. יכול להתמין את זה מאכל בהמות. אבל זה טבעו, שאתה שם כדרה בפנים, זה מתחמם, מרתיח, מחמם. זה נקרא שם דבר שמוסיף אבל. אסור לעשות את זה. למה? אתה מחמם בשבת. שמי יתמין ברמז, יבוא לחטות. לכן אסור חכמים. זה דרך ההתמנה. גם ההתמנה הזאת, גם כן יש בה דעות. להתמין עד למעלה בגדים, כדי שיהיה לחם חזק, זה מותר. בגדים זה לא מוסיף אבל. שאל כמו שהוא. רק שומר את החום שלו. אז זה מותר מסד הדין. אבל הבעיה היא, כשאתה שם את הכדרה על אש, תהיה אש או פלטה, ועל זה אתה שם את הבגדים, בכוח האש שנמרת, גם הבגדים שמה לא מוצאים חמל מחמת עצמם, אבל מסיפים חמל מחמת החום שיש למטה. לכן מרן פסק להחמיר, לדעת רבן יונה. הרמב"ן חולק על זה. הוא אומר, צריך שיהיה דווקא דבר שהוא חום מחמת עצמו, דבר שמוסיף חמל מחמת עצמו, לא שיהיה פרש שיש למטה. ונוהגים כולה כמו הרמב"ן. כך כתבו הפוסקים, נוהגי כמדעת הרמב"ן להקל. לכן, דע שיש שם למעלה בגנים, אפילו שיש למטה אש או פלטה חשמלית, זה לא כלום. וככה עקר. העקר כמדעת הרמב"ן, וכך כתב יש ספר, חוט המשולש בסוף ספר התשבץ. רבי אברהם בן טוואה כותב בפירוש שזה מנהגנו פשוט להקל. וסומכים על דעת הרמב"ן. כותב הגאון בעל תורי זהב, אסור לחמם בקבוק שיש בתוכו משקים תבנינים, בתוך כוס שיש בו מים חמים.
כמו בקבוק של תינוק. בקבוק, יש פה חלב, אבל החלב קר. אי אפשר זה יתן לגוס כזה, יכול להיות קר או קר. שים את זה בתוך כוס, יש לו מים חמים הרבה מאוד, שם את זה בפנים, זה פשע אותו. אז זה לאט לאט, ולכו מתחמם. יהיה פושר, נהיה... אחלה מתחמם. וזה כשמו התמנה. אם שם את כולו בתוך הכוס, כמו שהוא שם פקק למעלה, זה שם אותו כולו בתוך המים החמים. זה כשמו התמנה. זה אסור להתמם בים שבת. זה כותב תורי זהב. גם בשנורה פסק לדבריו. אבל לא ככה האמת. האמת הוא שיהיה התמנה בכלי שני. מנה כתב בפירוש, בבית יוסף שמני נתחת, שאין התמנה בכלי שני. כל התמנה שייך בכלי ראשון, כלי ראשון שעל האש. אבל זה בתוך, שם יותר בתוך כוס. אפילו שמים חמים מאוד, אבל בלי כמותר. בפרט שזה נעשה בשביל תנקות. כל צריכה תנקות, דנו אותם חכמים, כמו אדם חדישים בסכנה. ילד תקקה לו את הקיבה שלו, זה סכנה. לכן יכולים לעשות לך תהלה. בקבוק, שיש בו דבר צונן, משקה צונן, נשים אותו בתוך מהעמים, כדי שיחמם. למעשה, אנחנו נוהגים כולות בדברים האלה. כי יש אדם שרוצה להטמין ביצים בתוך האוכל. מתי מטמין אותם? בערב שבת. אבל התבשיל הוא כבר חם, ושם אותו בפנים. שם אותו בפנים, זה כמו מוסיף אבל. מחמם אותם, את הביצים. אז אם מותר להטמין ביצים או לא, גם ככה זה דנו הפוסקים. יש מי שאסר. שאמר להטמין ביצים בתוך האוכל אסור. לא ככה הלכה. הלכה, אוכל בתוך אוכל, זה לא כשאמר התמנה בכלל. זה לא שייך התמנה. התמנה הדבר חיצוני. אתה מטמין, מטמין אותו. אבל לקחת אוכל בתוך אוכל, אתה מטמין אוכל בתוך אוכל, שייך, לא שייך. זה הכל דבר אחד. הכל מוקשה אחת. לכן, יש גם כן אנשים שנוהגים לקחת שקית של בד, מלאים אותה אורז, אורז הוא בשר מעט, ושמים אותה בתוך החמין. זה לא מתערב יחד עם החמין, זה כלי בפני עצמו, כמו כלי בפני עצמו. יש שקית של בד. אז לכן יש אמור גם כזה התמנה, ואתה מזמין אותו בתוך האוכל. זה האוכל חם, זה נתקע שמה הוסיף אבל, גם זה לא נכון. זה מותר, לך תחלה. לא רק בני שיש שקית בד, שיש בה כמו, כמו נקבים דקים. זה לא רק זה. תחשוב כמו מעורה באוכל. לא. אלא אפילו אם זה פלסטיק, זה דבר שהוא ממש עטום, הכל שבבותיו. פביקן, נקרא שם אוכל בתוך אוכל. אין בזה בשום התמנה. חזון איש, שהיה כוח מחמיר, כתב בפירוש להתיר. לכן למעשה יכולים להקל. בכל העניין ההתמנה, כל העניינים האלה, כמו שאמרתי, יש צירוך גדול כשזה נעשה למחר. זה נעשה בשביל לילה. כל שנעשה בשביל צריך מחר, יש לנו סמוך הרבנו שעיה, בולי הלכת, ועוש, אומרים שכל צריך מחר מסייח ידעתו ממנו. ולא חושב עליו, צריך להגביע את הפשילה או לחמם, או זה שום דבר. לכן יכולים להקל. יש היום פטנט חדש באמריקה בארצות הברית, והתחילו להביא לאט לאט גם פה. מה זה? סיר בתוך סיר. סיר בתוך סיר, החיצון יש לו גופי חמום למטה. כן. וזה מתחמם מאוד. אתה שם את הסיר הפנימי, סיר שהוא פנימי, יש בו האוכל. הפנימי יש בו האוכל. בחוץ, רק גופי חמום. וזה נקרא שמו התמנה. זה כולו שקוע בתוך הסיר החיצוני. הסיר החיצוני הוא רותח, חם מאוד, בכוח גופי החמום שיש בו. אז זה רק אומרים שזה נקרא שמו התמנה. רוצים לאסור את זה. אבל ההנחה, גם זה מותר.
למה מותר? קודם כל, זה בשביל חמים של מחר. בשביל מחר אמרנו שאפשר להקל. כל מה שאסור, אסור רק בשביל הלילה. אין התמנה אסורה רק בשביל צורך הלילה. אבל אם עושה את זה שצורך מחר, מותר. וזה צורך מחר. חוץ מזה, יש עוד גם כן צדדים להקל. בפני שגופי החמום גם כן למטה הם מכוסים. לא אש ממש בוערת, אלא מכוסה. כמו שמכוסה, כמו פלטה של שבת. כמו שזה, לא רואים את האש, יכולים גם כן, יש לנו עוד צירוף להקל. כל הדברים האלה שאמרנו. כדאי הדבר. בשביל לעשות גרופה וכתומה, כמו דעת מרן, לעשות, לקחת אסבסט או פח של מתכת, לשים על פלטה של שבת, כדי שיחסר מעט מעט מהחום. וזה אפילו מרן זה שמותר. לא כמו שאנחנו עושים, אמרנו, נגד מרן. מרן אומר, לא, צריך שיהיה בשק כוסר כובע בסדבק ורע לו. אנחנו לא עושים כך. אנחנו נוהגים להקל. אפילו מסמק ויפה לו. דעת מרן, זה אסור. מה אנחנו עושים? כדי שיהיה דומה לקירה שהיא כתומה, שדקחנו אפת וחסינו אותה, זה מותר. כך גם כן, שמים איזה פח של מתכת, או אסבסט אחד, שמפסיק בין האש ובין הקדרה. זה מקל את הדבר, אפשר להקל. כמה שאפשר להקל, לעשות, גם כן, למד מרן, זה הכי טוב. טוב לעשות. נאמר פסוק פרשת השבוע. פרשת מתן תורה, זה הפרשה שלנו. אבל לפני כן, יש פרשת יתרו. כמו מה שקרה עם יתרו, עם משה, יתרו חותן משה עם משה רבנו. וישמע יתרו כהן מדיין, שעשה השם למשה ולסייל עמו, כי השם, כי עושה סייל ממצרים. למשה ולסייל עמו. הוא אומר, הוא הכיר, הוא היה יועץ של פרעו. אחד, שלושה יועצים מאלו. בלעם מביעור ומחשמו, ויתרו, וגם כאיוב. איוב, יש לו שעה אלה. היו יועצים. וזה בלעם, הוא הרשע שאמר, הבה נתחכם עלו, כל הבן, האורה תשלחוהו, כל הצרות האלה, מחשמו זה בלעם מביעור. איוב, שתק. אבל לא ישמעו לי, אני אשתוק. הוא רואה שפרעו רוצה באמת לגזור על ישראל, לכן שתק. יתרו, ברח מהם. הוא לא רוצה להצטרף לזה, ברח. יתרו, בלעם שבעור של יעת, נהרג. ואת בלעם מבעור הרגו בחרב. יתרו ששתק, דום ביסורין. למה ביסורין? אדם שכואב לו, צועק, איי! שמה צועק? לא צועק, מה אומר ויח בשגאי? לא יכול, זה כואב. אם היה כואב לך, למה שתקת שם? למה שתלת את הפה שלך? כי אתה אומר דעתך. לכן נדום ביסורין. יתרו, ברח. זכה וישבו לבניו לזכת הגזית. התגיירו הבנים שלו, וחלק מהם היו סנהדרין. נכנסו עם סנהדרין. זה יתרו. הוא שמע, אז לפי מה שהכיר אז את ישראל, ישראל לא היו אז צדיקים. הוא ראה שהיו בהם, כולם עובדי עבודה זרה, מה אלו, אף אלו, אלו, המצרים קלו אותם. והרעו אותנו המצרים, וכתוב הרעו לנו, והרעו אותנו, עשו אותנו רעים, קלקלו את ישראל. והוא כפי מה שהכיר אותם, לא, אנשים הגונים כל כך. לכן, כשבא שמע כל נשיא הנפלאות האלה, המרבה תחתה בזכות משה רבינו. זה לא בזכותם, לא רואים לכך. אשר עשה השם למשה, הוא עושה לעמו. העקר למשה. אבל משה רבינו, בעבדנו אותו, אמרנו את האמת. מספר משה לחותנו, אשר עשה השם לפעול למצרים, על עדות ישראל. הם מזכאים. אתה לא יודע מה שיהיה בסוף. בסוף,
שחתוקו מהפסח עיני כל הגויים, מסרו את נפשם, הקדוש השם, ששם שם סבא, ועשו ברית מילה, ואומר לך בדמי חיי, ואנחנו בדמי חיי. לא יצאו במצרים עד שעשו ברית מילה. כולם עמדו בתור, ועמדו מילה. כתוב במדרש, בתחילה לא רצו. עשת מילה, זה לא דבר קטן. היום עושים מילה לדברים קטנים, זה לא מרגישים כלום. אנשים גדולים, כל אחד ואחד גדול, כמו גמל, יעשה לו מברית מילה, זה צער גדול. נפלט באותה שמה, לא היה הגיינה, לא היו רופאים טובים. לא רצו לעשות. אז אבי צבויו של הקדוש ברוך הוא, לקח משה גידי שמן, טעים, שם אותו, צלה אותו, ושם אותו מקום גבוה. הקדוש ברוך הוא הדביק פה כל ריח שגן עדן כזה הדביק בתוכו. בואו, רצו של משה, דחינה קצת לחתיך הקטנה. אסור לי, כל עריין לא יאכל בו, איך אני אתן לכם? תודה, אני אעשה בזמילה, יאללה, כדאי. עמדו כולם בתור, ועשה להם ברית מילה. משה מל, יהושע פורע, יהושע בן נון, עשה פריעה. לכל אחד ואחד, וככה עשה להם ברית מילה. כשיצאו ממצרים, יצאו כולם יהיו מיהודים. כי מונים העם יוצאים ממצרים, כמו שכתוב. כן, חזרו בתשובה. אין לך דבר, אמרו את התשובה. היה ראוי גם כן להיגאל. לכן אמר לו, על ידות ישראל, לא בשבילי, אני משהו לא שווה כלום. כאן ישראל הם צדיקים. כולם אוהבים, כולם ברורים, כולם קדושים. כתוב בראשי, מה שמועה שמעו בה. קלעת נפסוקו מחמת עמלק. למה אתה עושה כשני דברים האלה? רק שאלה, אבל הרבה ניסים היה. ואיחד יתרוע כל הטובה, ושעשה שם נשאיר טובה, נתן להם את המן, נתן להם את הבאר, נתן להם עיני כבוד, ושמח מכל הדברים האלה. וכן למה מקטין הראשי אומר שני דברים. קרעת נפסוקו מחמת עמלק, למה? לכאורה, יתרוע יושב כבודו של עולם. ראשי אומר, ויבוא יתרוח אותן משה אל המדבר. וכן לא ידענו שהיה בא המדבר, אלא דבר בשבחו של יתרו. ויש הכבודו של עונם, זה מכובד. עזב את הכל, הוא בא אל המדבר. זה דבר שבחו של יתרו. וכן, היו כולם במצב כזה ש... וכל רחוב שלהם נסים, ואומרים נאמן ולבאר וכל דברים. והוא שמע על כל הטובה. אז למה תפס שני הדברים האלה? יתרו שמע את הכל. שמע מה שעשה יתרו, עמלק הרשע הזה, מה בתגרה בעם ישראל. אפילו שחתכו לו את הראש שלו, אבל אחרי שיהושע, נשאר עדיין. יתרו התחיל תוהה בדבר, משתומם. וכי עמלק הזה אטרש, חמור, אין לו שכל. הוא רואה מה שעשה הקדוש ברוך הוא נשים לישראל, נכנסו בתוך הים בחרבה, בקע להם את המים, והם בקעו המים עם רבותינו כל מימות שבעולם. אחד יושב כוסה כוסתה לפניו, פתאום נעשה שביל באמצע. זה מה? מי עשה את השביל הזה? ובקעו המים, כדי שכולם ירגישו מתי ישראל עוברים בתוך הים ביבשה, ובקעו המים. כולם יודעים את זה. איך זה עמלק רהיב עוז לבוא נגד ישראל לחם מהם? הוא יודע שהקדוש ברוך הוא יעשה להם ניסים? איפה הוא היה? תטרש, אטרש, חמור, מה הוא? אין לו שכל? היה באמת יתרוב תמיה, ונכון. באותו שעה של הנס, אנשים מתפעלים. ואחר כך לאט לאט זה דועך. אדם לא נמצא יחד בסביבה של האנשים שנעשה להם נס, הולך אצלו ונפוחת את הדבר. גם עמלק הזה, הטפש הזה, באותה שעה ודאי, כולם שמעו. אז ונו אלופי אדום, ידי מואב וחוזי מורד, נבוא כל יושבי כנען, כולם שמעו. אבל זה יהיה באותה שעה. אחר כך, זה לא בעוז. אם יהיה להם שכל, הכנעני והחתי, המורי, אי אפשר שעושה לקחת לסין. היו מפנים את הדרך והולכים.
למה להם מלחים עם ישראל? 31 מלכים, כולם תחמו עם יהושע בן נון. ונתנו לו את הארץ כמו שהוא רצה. אחרי מלחמות, הוא לקח אותה. למה הם לא שמעו את כל זה? הלא אמרה רחב זונה, אמרה, ונשמע וימס לבבנו, ודוכה מעד רוח באיש נעוד. כי השם נוחים הוא עליהם שמיים ומארץ ותחת. כן, הם שמעו את זה. למה? דאח. אותה התלהבות שהייתה להם בשעה שישמעו את הדברים האלה, נמוגה, לאט לאט, מה שזה. כך גם כן, המלך על השעה הזה, באותה שעה, איך עושה את הקודש הקודשים. אבל אחרי כמה ימים, החמור הזה שכח. היה אטרש, נעשה אטרש. שכח מהכל. הוא בא ללחים עם ישראל. השם עשה לו כמו שצריך. חליש אותו, ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו, שחתך ראשי גבוריו, שאם כל אחד תזלו את ראשו. זה מה שעשה קבל, אבל, משל, לאמבטיה של חמים, חמים מאוד, כל אחד היה פחד להיכנס, קם במדיען אחד, נכנס בתוכה, אבל פי שנחווה, צלנן את הכדרה. בעיני הרואים, צנן את הכדרה. כך עשה המלך על השעה את זה. כל דבר היו פחדים מהם. הוא בא הראשון, קפס, בשביל ללחם בישראל. אז זה צנן את הכדרה. לכן, מלחמה להשם המלך מדור דור. כן, יתרו, תהה, למה זה היה טיפש הזה בא ללחם עם ישראל? הוא לא שמע קרעת המסוף? לא שמע מה שעשה נושאים בקודש ברוך הוא? לא, כנראה, אם אדם לא נמצא בקרבתם של ישראל, שוכח. מלך דבר לא דעך אצלו. עליים כן לעבוד בישראל. אם אני יושב במקומי, גם אני, כמו המלך. לכן עליי ללכת לשבת מחיצתם. לא עושה דברים האלה בקרוב. איך השם עושה להם נושאים? איך בוא לי נאמן בכל יום? איך כל הדברים האלה? על ידי כך אני אתפעל, אתפעל נפשי. זה שעשה יתרו, צעד טוב בשביל האמונה. שהאמונה הזאת תחזק בלבו. הגאון בעל התניא, לשלמה זלמן. יש לו ספר שעה, אורך גאון רבי זלמן. היה גאון. יש לו ספר, בעל התניא קוראים לו. יש לו ספר תניא. היה לו נכד, קראו לו רבי מנחם מדיה מלבוביץ', נכד שלו. והיה שקדן גדול, עלוי, נפלא. והיה נכנס תמיד אצל חתנו, אצל סבא שלו, אומר לו דברי תורה, חידושים שהוא חדש, והוא גם כן השיב לו מהחידושים, טוב. היה מחבב אותו מאוד. כשהגיע לגיל 15-16 שנה, תחילו לקפוץ עליו אנשים. כל אחד מציע לו את ביתו. מי יזכה להיות חתנו? יתרו כהן חתן משה. מי יזכה להיות חתנו של הרב הזה? כל אחד מציע את ביתו, מציע לו נדוניה, מציע לו כסף. היה עשיר גדול אחד, שמציע לו נדוניה, שישב 5 שנים ללמוד תורה, והוא יחקל אותו. יפנס אותו. כל מחסרו עליו. תלבושת, אכילה, הכל על חשבונו. רק שילמדו תורה. הוא שמח, לא הייתה הצעה כזאת, זו הייתה הצעה הכי טובה. הכי טוב, נסכים. עשו אירוסין, וורט, כשישב, קם החותן, הכין לו אבנט, כולו מרוקם זהב. כן, שיש וארגמן, מתחילת, הצעה שני, וזהב. ואב, קם לזה כולם, והלביש אותו ככה את האבנט הזה. איזה יופי של אבנט. זה לא חגורה סתם, של שיגומי. זה אבנט, אני עושים בו, לבשים את זה, זו על הכיפה. כי הוא נמש את זה, זהו. זה אמרנו. למחר, הלך להגיד לו לסבא שלו שהוא תארס, שיגיד לו מזל טוב. נכנס, אמר לו, סבא, מזל טוב, תגיד לי מזל טוב, מה יש לך? תרסי אתמול בלילה.
רציתי להצליח אותך, להפסיק אותך מלימודך, לכן להזמתי אותך. עכשיו אתה נאמר, תגיד לי מזל טוב. הוא אמר, מזל טוב? בסדר. אבל מסתכל לרב, מה זה הבנית את זה? מי נתן לך את זה? אבל זה חמי נתן לי את זה, מתנה. אתמול בשעת הרוסין, ומישהו תהיה את זה. וכנראה שעמיך עשיר. אמרו, כן, הוא עשיר גדול. והבטיח לי, 5 שנים הוא מחכן אותי. ונדוניה ייתן לי, כך וכך, סכום גדול מאוד. נגיד, $100,000. כסף הרבה זה. מה אתה עושה בכסף? אתה סוחר? אתה יש מטורה. שמה לך כסף? אז מה עושה? אבל עושה, תן לי אותה, יש לי קופה של גמול חסדים, שאני מלווה לאנשים, עושה בהם משרד גמול חסדים. תשים לי אותם, ואחר כך מתי שתרצה את זה, אני אתן לך אותם חזרה. תן לי אותם. תהיה נבל, מה, $100,000 יתן לו את זה ככה? לעשות בזה ביזנס, תעשו מקור, יקנה. תעשה בזה איזה רסמל, איזה כסף. וישים את זה, יקבור אותה בתוך הקופה של 10 דקות, שגיעו חסדים. אבל לא ענה לו כלום, פני הכבוד שתק. הלך, קבעו זמן החתונה, וחמיב משבטיח קיים. $100,000, אתה לא תפדל, הנה $100,000. מה יעשה בזה? אמר לו לחמיב, תראה, אני לא יודע מה לעשות, אני לא סוחר. מה אני אעשה בכסף הזה? אמר, תראה, ידידי, יש לי בית מסחר. יש בו כל מיני סחורות. תן לי אותו, אני אקנה גם כסחורות מהכסף הזה, והיחד שכל הרווחים שיהיו מהכסף הזה, יהיה בשבילך. תקבל הרווחים. זה קסם לו. זה הצעה טובה. טוב, מסכים. הוא אומר לו, טוב, אני מסכים. קחת 100,000, ותתן לי את הרווחים כל חודש. בסדר. הוא חזר, נעשה חתונה. אחר כך, חודש ימים לא עבר, נפלה דליקה במחסן של הסוחר הזה, חמיף של זה. כל הסחורות שלו, כולם שרפו, נעשו כולם אפר. זה לא שהוא בעצמו, גם הכסף של 100,000 שקנה בהם סחורות, הכל נשרף, כליל, לא נשאר שום דבר. וטעונה, אפשית ונטועה וחליל האישים. כסף נשרף. כן, זה סתחר סער גדול. שמע עליו, רבי מנחם מנדל, הנכד, שמע את שכניה, סער, אין לו מה לעשות. מה עשה? זה אשמתו, פרסה דנקה ונשרף הכל. גם 100,000 שלו, הכל הלך, הכל הלך לאיבוד. ולא סערו, הוא רוצה לספר לסבא שלו, שאולי ינחם אותו. נכנס לו, סבא, כך וכך קרה, כך וכך קרה, ודמעות את המעניים שלו. בניית סער, מקום אחר שלך שלומב, אבל רק אני יש לי סער גדול בנקודה אחרת. איך היה בדורי לפני 40-50 שנה, איך הייתה אמונת חכמים, איך הדור שלנו, התמעט מהאמונה שלנו. אמרתי לך, תשים את זה בקופה שלי, הכל היה נשאר, גם הקרן, גם הכל היית מקבל את זה. לא שמעת בקולי. אתה שמת את זה בשביל שעשה לך ביזנס. והכל היה לך, הוא והביזנס שלו, מה? אם אתה שומע לי, כמה היה טוב, נשאר לך. בוא אספר לך בעיני מה שקראתי, כשהייתי צעיר. וצעיר הייתי בן 20 שנה. ושמעתי את שמעו של הגאון, רבי דב בר מזריץ'. זה תלמידו של רבי זאב אשר טוב. שמעתי שמעו שהוא גאון גדול, גאון גדול ככה, הלכתי להשתתף בצדו. וזה היה ימים משתגעים, ימי חורף, ימי סגריר, זה רוח של עפות, ואני מסער וחוזר והולך. בכל זאת קיבלתי עליי ללכת. לא היה מקודם, באותו זמן תחבורה סדירה כמו עכשיו, היה ככה. אולי איזה רכבת טלנטי, איזה דבר, לא, נרצע. בדרך, הגיע לאיזה כפר אחד, אין שם משהו נפש. חושך, הגיע בחושך,
שעה 11-12, כולם כבר ישנים. חושך אפילה, כל הכפר. ואלון אמר לו, אני לא יכול להמשיך לנסוע. אני אקפה מהקור, אני לא יכול. קור עצום. ושלג וזה, אני לא יכול. אני לא יכול. אני מוכרח פה לנון, נחפש לי מקום לנון. איפה? ילך, יש שם גויים הרבה, הוא ישן אצל גוי אחד. טוב, עכשיו הוא ירד מהעגלה. איפה ילך? שנחפש. אבל יש פה איזה יהודי, הוא רכם בקצה הכפר, יש יהודי אחד, מוכר משקעות, משקעות קדים וגם חריפים. ככה מרזיח, בית מרזיח. יש שם, הוא גר שם, יש לו דירה שם, ותלך אליו. הוא הלך אליו. נותה שם, איש פשוט מסכן. ראה אותו ככה, כולו מתקרר, כולו שער. קודם כל הביא להגיש לו כוסי, שתהמה מעט. אחר כך, הלך ועשה סעודה, לשינה, ארוחת ערב. הכין לו את זה, והביא לו את זה. הוא עשה נטילת ידיים ואכל. אחרי שגמר לאכול, הוא רואה ילדים מסתובבים. ילדים של בעל הבית. היו הולכים ובאים, הולכים ובאים. אבל מי הילדים האלה? אמר לו, אלה הבנים שלי. אשר חנן אלוהים את עבדיך. אמר לו, ואיפה הם לומדים? וזה תלמוד תורה. אמר, פה יש תלמוד תורה? כולם גויים. איפה יש תלמוד תורה? אני אלמד אותם. פעם לפעם אלמד אותם. זה מספיק שאתה תלמד אותם? ומה אתה עושה ביום שבת? מה שעשת? תפלל ביחיד. ביחיד. לא שומע קריאת התורה? מה זה? לא, מה אני אעשה? זה פרנסה שלי. ומה אתה עושה בכיפור? לשנה זה כיפורים. אמר לו, בסוף אלול, אני לוקח עגלה ונוסע לעיר ורשה. ופה עד ורשה יש 15 קילומטר. אני הולך שם, עושה שם את החגים, אחרי שמחת תורה אני חוזר עוד פעם לעבודה שלי. ולמה לא תשאר כל הזמן שם? אדוני, פרנסה, זה הפרנסה שלי. אמר, כמה יהודים יש בוורשה? יש 50,000. אמר, הקדוש ברוך הוא, יש לו פרנסה בשביל 50,000. אלא בשביל עוד אחד, ותגור שם, תהיה עוד אחד. מה? לא יש לך פרנסה? שתק, לא ענה לו כלום. אנחנו לישון. הוא היה עייף מהדרך, גם כן, תבש בגדי שינה וקם לישון. שעה 3-4 לפנות בוקר. שומע כל חבותו, טח, טח, טח. מה קרה? פותח את העיניים שלו, מה רואה? סבלים באים, לוקחים את המזרונים, את הסמיכות, את המטות, שמים אותם בתוך עגלה. אבל מה זה? אמר לו, שכחת מה שאמרת לי? יש פרנסה ל-50,000, לא יהיה עוד אחד? אני קיבלתי את הדברים שלך. ועכשיו, היום אני נוסע. עכשיו, בבוקר אני נוסע. והזמנתי את הסבלים האלה, שיוציאו את כל הרהיטים שלי. שיקחו את כל הרהיטים שיש לי, שאני נוסע. חלאס, אתה נוסע, ומה עשית? אמר, היה אחד שנוטש עינו מזמן על המרזח, בית מרזח שלי, ואני הלכתי אצלו, אמרתי לו, שאני אתן לך חצי חינם. חצי מחיר. וקנה את זה וגמרתי ממנו. חלט. אני הולך מחר, נוסע. השתוממתי. אני אמרתי את זה כלאחר יד. לא בתור שימר לב, בתור מוסר. לקב זכו, יש לו 50,000. עוד אחד לא יכול. אמרתי ככה, כלאחר יד. לא התכוונתי שיורך באמת יעשה. אבל זה דבר שלו, פתחו את לבו. כמו חס וקשת. ולכתי אותו, שכשאני נסיע אותו. קמתי אני, לבשי, נחתי תפילין, התפללתי, ואחר כך המשכתי בדרכי אצל הגאון רבי דובר מזריץ'. הגעתי שמה, ברוך השם, ישבתי, למדתי תורה, בצלוע חימדתי וישבתי, ובפריו בתוק להקי. כל כך נהניתי עם התורה, כל כך זה. ישבתי שמה שנה אחת. היא שנה, והיו עונה כימים אחדים, ועבותה אותה. אחר כך,
התחלתי לחזור למשפחה שלי. אז אני בקש לשירות מהרב וחזר. כשחזר, חזר באותו הדרך. נכנס באותו הכפר, מחפש את המקום הזה של היהודי, נמצא אותו, איפה בטורזיה הזה? אין בפרסיה. יש תל ערפה, תל חרבות, היה חרבות. שאל, איפה היה פה בטורזיה? איפה זה? הוא חשב שהגוי שקנה את זה, שם היה שם. אמרו לו, אדוני, זה היהודי שלך, יש לו מזל גדול. מספרים לו השכנים שם, יש לו מזל גדול. ביום שהוא נסע, נכנס במקומו זה הגוי, בשביל הביזנס שלו, בשביל המסחר שלו. והנה, פתאום פרצה הדלקה, נשרף כל מה שיש בו בתמזיה. והזה נשאר עני כיום הוולדו, נשאר לו שום דבר. יש לו מזל ליהודי, שנסע באותו יום בבוקר. אם היה נשאר עוד יום אחד, היה נשרף לו הכל. תראה מה זה אמונת חכמים, אומר לו, אנחנו נחלו. תראה מה זה אמונת חכמים. ראה, מה אתה לוקח כאן אחר יד? והוא זה כבד את היד שלו, בלב שלו. והלך ועשה מעשה. ואתה, אני אומר לך, תשים זה בקופה של גמול חסדים. תצחק עליי בלבך. תראה, מה הרווחת עכשיו? לא קרן ולא ריבית. אתה מתנהל רווח, רווח, מה רווח? רווח בצרע עמוד, יהיה במקום אחר. בסדר. זה אמונה. אמונת חכמים זה משהו גדול. לא צריך להאמין בדברי רבותינו. הם אמת, דברים אמת. אפילו שיחת חולין שתלמידי חכמים צריך ללמוד. שנאמר, ועלה הוא לא ייבול. עלה של פירות. העלה לא ייבול. אפילו שיחה שלהם שווה צריך ללמוד. זה כל זה ספר, הגמרא בזמן נכדו. ספרים, כשהיה ילד קטן, היה, והרב היה יושב, היה לו דירה, ידו היה מגרש, במגרש ההוא היה של תלמוד תורה, סמוך תלמוד תורה. הילדים יוצאים בחופש, בהפסקות, נגיד שעה 10, יוצאים, משחקים במגרש שעלה את ביתו של הרב. הרב היה לשיון עומד. פתאום, נשקיף בעד החדון, רואה איך שהילדים מתרוססים, ככב של ילדים. ויש שם איזה בניין גבוה, 10 מטר. והיו כולם התחילו להעפיל. מי יזכה לעלות למעלה? לא ידוע, קופץ, עולה, 4, 5, 6, נופל. גם השני, גם השלישי. פתאום רואה שהנכד שלו גם כן משחק איתם, הוא עולה, עולה ועולה ועולה, עד למעלה. עד למעלה קונה, עשו לו כפיים, נצח. הרב רמז לו כך חוויה שלו, שיבוא. בא אליו. כן סבא, מה אתה רוצה? מה אתה אומר? בשביל מה עלית שם? עלית למרום, שביא את השבי, מה אתה עושה שם? אמר, לא סבא, זה משחק. מה זה המשחק? ועשינו את חלוץ בינינו. מי יזכה לעלות למעלה למעלה, ולא ייפול. ראית, כולם נפלו. הם קרעו ונפלו. אני אומר לך, שם, עליתי למעלה. אמר, מה כוח חיים יותר גדול מכולם? למה אתם נצחת והם לא עשו? אמר לו, אבא, סבא, אני אגיד לך. הם עלו 4-5 מטר, התחילו להסתכל באדמה. הם גבוהים הרבה מהאדמה. כבדו שער חורית ראש ונפלו. אני החלטתי לא להסתכל באדמה בכלל, רק למעלה. עליתי ועליתי ועליתי, עוד מעט, עוד מעט, עד שעליתי. בראבו, תראה, זה מוסר, תקח מוסר להשכל. כשתבי איזה כתב, באיזה שאתה לומד, לא תסתכל באנשים קטנים ממך, למטה, תסתכל למעלה. תסתכל בשיותר חרוץ, בשיותר פקח, בשיותר למדן, בשיותר למד, כדי שתדע למעלה. גם כבאדם, זה ככה זה מוסר. כסבא, ככה אני אעשה. זה עשה אחר כך גאון, יש לו ספר צמח צדק. טוב, זה מוסר להזכיר לכל אדם.
לא ילמוד מהאנשים הקטנים, ורק מהאנשים הגדולים, שיותר למעלה ממנו, שיותר למעלה, בעקבות לבוא בדרכי השם, כך צריך להיות. לא אסתכל על אנשים קטנים, אני יותר טוב בפינוני, אז מה יותר טוב? יש זפר חי יותר טוב לך, למה להסתכל בו? למה להסתכל על אנשים קטנים? זה להסתכל למעלה. אשר בשמיים ממעל, אשר בארץ מתחת. כלומר, דבר שהוא של שמיים, רוחניות, תורה, מצוות, ממעל, תסתכל למעלה, ששנים יותר גדול ממך. אשר בארץ, בעל הפנסה, וזה, יש אנשים, אתה מסתער, למה זה יש לו פנסה ואני אין לי פנסה. תסתכל מתחת, יש אנשים פחותים ממך. גם מה שיש לך אין להם, כמו שהיה צר בעקיבא. ובעקיבא, כשנשא אשתו רחל, אביה הדיר אותה מנכסיו, הרחיק אותה. למה שהיא לקחה אדם פשוט, היה אז באותה זמן, עם הארץ. כן, הרחיק אותה ממנו. זקנה בזכה ענייה. אתה הולכת עובדת משק בית שלי ללחם לאכול. היו ישנים במערה, והיה להם אפילו בית. לא הייתה להם שום דירה. היה איזה מערה, הלכו שכנו שם במערה. מה היה עושה? אין להם מזרון, אין להם שמיכה. היה שם מעט שקים של תבן, וישנים על התבן. השק לא היה סגור לגמרי, הרמטית. היה יורד ממנו תבן. היו מטלעים שערותיה התבן. בבוקר קם, מלקט לה את הטבע מסערותיה. והייתה בסער גדול. והייתה בוכה. איפה הייתה יושבת בבית אביה? איזה מזרונים, איזה סמיכות. כל משהי ברקמה. עכשיו היא ככה, הגעה למדרגה כזאת, הייתה בוכה. פתאום מישהו דופק בדלת. זה היה ידעו נביא. התחיל לעשות עצמו שהוא איזה אדם שמסתער, שהוא אדם מסכן. בבקשה, אשתו ילדה, והיא משכבת על הרצפה, אין לו אפילו מעט תבן שתוכל לשכב עליו. לא תתן לי שק אחת, אם יש לך שק אחת של תבן. אבל אדוני, יש לי כמה שקים, קח שק אחת ולך. תראי, זה יותר גרוע מאיתנו. אנחנו ברוך השם, יש לנו שקים של תבן. הוא אפילו זה אין לו. כן, שבארץ מתחת, תסתכל מה שיש למטה. לא סתכל באנשים עשירים, שיש להם כסף וזה, לא לעולם חוסן. אתה תמיד, בעניין יש שמיים, מסתכל ממעל, אשר בארץ מתחת. עפור עכשיו, מתן תורה. משה רבנו עלה להר סיני, יקבל את התורה. יקיפו אותו מלאכי השרת. מלאכי השרת לא שלב אלה. מלאך מיכאל, שר ישראל, גבריאל, רפאל, מיכאל, כל אחד גבוהו וקומתו שליש העונם, כך הגמרא אומרת. מלאך לוקח שליש העונם. איזה גובה, איזה עונם. עצמה, כיפו. אני קודם שלחו, מה לילוד אישה בינינו? מה הוא עושה פה? מה עושה פה? הוא בא לקבל את התורה. התורה? מה אנוש כתזכרנו? בידה כתפקדנו? מה הוא שווה? תנאו דרך על השמיים, תנאו את זה. עד שבסוף נצח אותם משה רבנו. אמר לו, משה, תחזין להם תשובה. אמר לו, רבונו של העולם, תורה שאתה נותן לי, מה כתוב בה? אנוכי אדוני אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אתם כבוד המלאכים הייתם במצרים? לפרעה השתעבדתם? שהשם הוציא אתכם במצרים, קבל את אביך ואת אמך, יש לכם אבא ואמא, קודם כל ברא אתכם, יש מאין. מה זה קבל את אביך ואת אמך? אחר כך, לא יש לו צח. אתם רוצחי נפשות, יש לכם יצירה רע שירצה, תנאף, יש לכם נשים פה, שאתם תנאפו, איך תנאפו? כל זה לא שייך לכם בכלל. זה כל התורה הזאת שייכת לנו, שיש לנו כל הדברים האלה. שעה הודו לו, אמרו מה שאומר, מה עדיין שלך בכל הארץ?
לא אחזרו השתנה ודחר שמיים, לא עברו. טוב, דחר על הארץ. ואז נסח אותה ונתן לו את התורה למשה רבינו. כולם שואלים, המלאכים, חכמים, יודעים מה שכתוב בתורה. מה עלה על דעתם? אדם משה רבינו משיב להם תשובה לחמה שערה. אז נוסתיך מאס מצרים, היו תוך מצרים. לא תרצח, לא תנאף, כמו שאמר לכם משה רבינו. אז מה הם חשבו מקודם? למה באו להתרעם שייתן להם את התורה? שיבה על זה כך. היה רב גדול אחד. היה כוחו במותניו, צעיר לימים, עשה הרבה דברים טובים, לימד תורה, רביס תורה, פתח קופות שקנו לחסדים. עשה כל מיני, כל הדברים שהתורה, הוא עשה אותם. עשה עיר נפלא, נפלא. הייתה קודם כבר נדח ושבה כלום. שמעו גם כן, שחילו גם אנשים ורחוקים, כולם מתקרב אליו. הוא מקרב את הרחוקים, עשה אותם, עשה מהם מעצמה. אחרי שהרב זקין, יש לו זקן ב-70 שנה, נשאר לו הכוחות. אין לו כוחות. ואנשים באים, קודם מתרדים אותו. תרוחכם, עשאכם, ריביכם, במצלו. זה יש לו כך טענה הזאת, יש לו טענה הזאת. הוא עייף, והגיע, אין לו כוח. קרא את הוועד המקומי. הוא נעים, רבותיי, אתם יודעים כמה אני, בכל כך יעבדתי אתכם. עכשיו אני עייף והגיע, סלחו לי, אני רוצה לעבור למקום אחר. מקום קטן, שאני אוכל לנהוג שמה, ובלי יצר את התרחות שיש פה בסביביי. רבינו, מוכרים אנחנו אותך. יודעים לנו את כל כוחך, כמה עשית לנו, מודים לך כל מה שעשית לנו. תרצה כבודו ילך, ילך לחיים את הגיב שלו. טוב. הוא התכתב עם איזה כפר שהיה קטן, סמוך לשם, כפר קטן, שאני רוצה לבוא קומפנסיה, ובוא לשם יש לי עליו. אמרו לו, נקבל אותך, עטר את ראשנו, תבוא, ושמעו, שמעו. כן, תבוא, נכבד אותך. קבעו לו זמן. מתי יבואו לקחת אותו? אמרו לו, גבר ראש חודש, יבואו לקחת אותו. כך היה. באותו היום, באה איזו עגלה יפה, הדורה, ושם גם כן יש מקום לשים את כל הרהיטים שלו. רהיטים שהיא סבתא שלו, מה זה רהיטים? לא, כמו שיש עכשיו. לא? זו, שמו את הכל, וכינו את הכל בשביל ללכת לצבע. כשהם את כל הרבה נסוע, פתאום הקיפו אנשי העיר את כל העגלה. מה זה תקעות רבינו? תקעו את העגלון, כמה שירותי, חשוף. מה אתה לוקח את הרבה שלנו? לך מכאן. קוטו, כל עוד נפשו בו, ברח משמה, ברח. לא יכול לעשות שום דבר. מה זה, לא רוצים ש... הרב שמע ככה, קרא את הוועד. לא לקחתי רשות מכם. אתם נהיה צער לי שלום, למה אתם מצערים אותי ככה? והעגלה, מרביצים לעגלון, מה? מסכן זה העגלון, מה אכפת לו? הוא בא לקחת אותי, וזה רצוני, למה אתם עושים ככה? רבינו, לא, אתה צודק באמת. אנחנו נגער באנשים האלה, זה לא על דעתנו, זה אנשים באו. טוב. אז מתי, כבר הם, מתי? טול החודש. טוטו בחג הסוכות, 15 לחודש. כבר להם, טוב, יהיה ב-15 לחודש, יבואו, זה פעם שנייה. בא עגלון אחר, אותו לא רצה, פחד אבו. הוא ירביטו לו, אבל בא עגלון אחר. אני אגיד, אם ככה, מוכן לקחת אותו. גם כן, עמיס, את הרהיטים, את הארון, את המטות. בא לסיין שבוע. פתאום הקיפו אותו אנשים אחרים, לא אותם אנשים, אבל גם כן, תעשו, תקח את הרבה שלנו, תנסירות, תנו לו בוקסים, עוד מעט היו הורגים אותו, ברף שמה, כל עוד נפשו בו, ברף שמה. הרב סער, שרח קרא עוד פעם את הוועד, למה אתם מתנים בי, למה אתם מזערים אותי?
למה, למה לקחתי בכם איזשהו עודות, אמרתם לי, סעדו שלום, למה אתם עושים לי דבר הזה? אבל רבנו, כמו שאנחנו עשינו, טובתך אנחנו עשינו. מה יחשבו אותה או הכפר שאתה הולך שמה? שכאנו על מה עשנו בך, אתה לא יודע בתפקיד, אתה שווה כלום, בשביל זה אתה הולך להם. עושים לך דבר, לוקחים אותך, שידעו כולם שאנחנו אוהבים אותך, בכל לבנו. ולא קשה לנו הפרידה שלך. לכן עשינו מה שעשינו. עכשיו סעדי שלום. עכשיו פעם, לא ילקנו, אף אחד לא יפרע לך. ככה אני כואב, והוא לקחו אותו. זה משל. אז למשל, הקדוש ברוך הוא לקח את התורה, העביר אותה שם סיני בה, וזרח מסעיר למו, והופיע מהר פרן. איפה זה סעיר? סעיר הוא אדום. איפה זה הר פרן? זה ישמעאל, החמור הזה. ויש שם איזה פרן, כן? הלך אצלם. סובב הקדוש ברוך הוא את התורה, אמר לעשיו, לזרעו של עשיו, תקבלו את התורה? מה כתוב בתורה? כתוב לא תרצח. לא תרצח? כתוב אחר וכן תחיה. אם לא רוצחים, ימותו אחר כך. לא יכולים לא. זה לא בשבילנו. תן את זה לישראל. הלך אצל בני ישמעאל. מה כתוב בתורה? לא תנאף. ותנאף, הם לא יכולים, כל אחד שלוש, ארבע אנשים, פרקשים. לא, בשום אופן, הם לא יכולים לשלב. תן את זה לעם ישראל. אם שם חבר'ה בגרשון, רק שחר, עשו לקחת יותר. טוב. וחזר אצל ישראל. ישראל קיבלו את התורה. בלי שום בעיות. נעשה ונשמע. עשו טובה לקדוש ברוך הוא. לקחו לו את התורה. אז באו מלאכים האלה, מה חשבו ישראל? עשו לך טובה שלקחו את התורה? תן לנו אותה. הם יודעים שזה לא מתאים להם. זה לא מגיע להם. זה מגיע לעם ישראל. אז שותך מאז מצרים. מי זה? זה ישראל. אבל שישלו יחשבו שעשו טובה לקדוש ברוך הוא. התאמו לתורה ובקשו ותחתנו. אבל מה לעשות? מה שנצח אותם. כל זה בשביל לחביב את התורה על ישראל. שידעו שכמה היא חשובה, שיתאמו למלאכי השרת. זהו, בשביל לעשות דברים האלה. יש עוד משל אחר. השם דרש אומר שמה, בתשעה שבה המלאכים באו, טענו, מה אנו שזכרנו, למה אתם אתם עם ישראל, תן לנו את זה. צער הקדוש ברוך הוא דימוי דיוקנו של משה רבנו כדימוי דיוקנו של אברהם אבינו. אבל תסתכלו בו, לא זה שאתם יראתם אצלו והכיל אתכם חמה וחלב ובן הבקר. כתוב בפרשת וירא, ידעו המלאכים, היה יום שלישי למילתו, באו לרחם ולנחם ולרפות אותו וגם לאכול ושתו, ויאכלו וישתו, הוא עומד עליהם תחת העץ ויאכלו. יורים תחת העץ, לקח קורבן עץ. אם אתם לא אוכלים, אני מביס לכם מכות. הם אוכלים נגד לאכול, לאכלו. אבל הם תחת העץ ואוכלו. כי אכלתם, עכשיו אתם. אתם לא מתביישים, זה בעל הבית שלכם. אתם נהגים ככה, בכל הכבוד אותו בכבוד, בדרך ארץ, ככה אתם עושים לו. באמת, שאלה. מה, הלכנו אחורה אחת, עשית התורה? תודה שווה רק ארוחה אחת. נשלם לו כסף. כמה שווה ארוחה? תן לך. כמה? $50? קח $50. נחמי איתנו. מה לקחת את התורה? התורה זה חמדה גנוזה, זה משתעשע בה. רוצה לקחת את זה במקום ארוחה אחת? כמה שווה ארוחה אחת? ולעניין הוא כך. מלך אחד, היה לו בן יחיד, יורש העצר. אהב אותו מאוד, היה ילד מסכים, פקיח, נבון, מכל המדינות הטובות. ואבא מלך אהב אותו. יום אחד, היה לו המלך הזה למלחמה עם איזה מדינה אחרת, מלך הסוס על הבטחון. אומר לסידי סודות, מה שנשמע במלחמה. הרב, המלך, רמז לבן שלו שיצא. שיבעל עם סל הבטחון. הוא יצא, התחיל לדבר סל הביטחון. כשגמר את השיחה שלו, יוצא סל הביטחון, ככה בגאווה,
תראו כמה המלך מחבב אותי, אפילו את בנו יחידו לא נתן לו להישאר. אני מדבר סודות, בני ובנו, אף אחד לא יודע, בזה לא יוקרב אליכם. אפילו בנו, הוא אומר, תצאו אותו בחוץ. אני יותר חשוב מבנו אפילו. שמע הבן הזה, הוא יחרפו. פעם שנייה, פעם שלישית, כל פעם היה ככה. הוא היה מסער לבן שלו. ולא סתערו, נפל למשכב, נעשה חולה. באו רופאים, נפטל בו, אין בו שום דבר, הוא בריא. אבל יש לו רק עקבת נפש, משאירה אצל המלך איזה דבר, שמזה נחלה. שאלו את המלך, אמר, כן, אני עכשיו יודע מה זה. והוא שמע גם כן, איך שבמשרד הביטחון הולך ומתהלל לפני האנשים. זה אני חשוב יותר מהבן שלו. כל פעם שאני בא, הוא מסתיר את בנו בחוץ, ואני מדבר אותו, כפי מדבר אליכם. לכן היה מתהלל בזה, ולקח את זה ללב. הבין המלך שזה ככה. מה עליי לעשות? תעץ בינו לבין עצמו, והחליט לעשות משהו. קרא את השרים שלו, את כל השרים. בני זה, יש לו יום הולדת יום שלישי הבא. יש לו יום הולדת, אני רוצה שסמחו אותו. לכבוד יום הולדת שלו, רוצה שסמחו אותו. אתם תבואו כולכם, תשמחו, תרקדו לפניו. יש לי עורות של פיל, עורות של אריה, עורות של נמר. כל אחד מהשרים יבוש עור אחד. לא הייתה מרקד ככה לפניו, אלא ילבוש את העור, ולהיה כמו אריה מרקד, כמו נמר מרקד, כמו פיל מרקד. שר הביטחון יהיה פיל. כן. וקרא את הבן שלו, השאיר אותו על ידו. בני, יש לך מולדת, בוא תראה, בואו נשמח אותך. והוא רוחש לו המלך. זה שר הביטחון, זה שר הפנים, זה שר החוץ. תראה, זה לבש אריה, זה לבש נמר, זה לבש כך. הוא רואה אותם. זה הפיל, ופי לעשות. היה רקדן, היה. היה לו מרקד יפי. ועצלו, הוא מרקד לפניו. תראה, תראה בני, כולם משמיד לפניך כלום. הוא בא לשמח אותך. לבש פיל, בשביל לשמח אותך. עור פיל זה כל כך נוח, נוש. לעשות חרטום, לעשות ככה. כן? תראה אותך. כמה חביבים אותך, תדע לך, אין שמי שאוהב אותך כמוני. אני אוהב אותך, אני מחבב אותך. יושב מכולם, כל השרים. השרים ישתחוו, כולם ישתחוו לפניך. שמח, רווח לו. זה נעשה בריא. זה המשל, הנמשל. מלאכים לא אוכלים. שמיים אין מזון, שם אכילה, אין. לא אוכלים ולא שותים. כמו משה רבנו הלך שמה, לא אכל ולא שתה. 40 יום, 40 לילה. לחם לא אוכל, מים לא שתה. לא שני אדם פני המקום. המקום כולם נוהגים שלא לאכול או לא אוכל. כן? כל המלאכים האלה, לא יודע כמה לאכול. אבל הקדוש ברוך הוא רואה את אברהם אבינו בצער. כחום היום, אף אחד לא עובר. והוא רגיל להכין את האורחים. זה הפנסה שלו, זה החיוב שלו, זה מסת נפש שלו. בסדר, יום אין אלוהים, מסתער, סער גדול. בא הקדוש ברוך הוא, אומר למלאכים, תראה לו כמה בצער זה ידידי, אהובי, והוא בצער גדול. תרדו מהר ותאכלו. הם לא רגילים לאכול, הם לא יודעים לאכול. הם אוכלים את המרק, במזלג ובכף, לא יודעים אפילו, גם שלא יודעים. אבל בשביל לפייס את אברהם אבינו, הם מוכרחים לרדת, והם עמיד על העץ והם אוכלו, ואכלו שמה. כן, שיניתם את הטבע שלכם, אתם לא אוכלים, לא שותים. בשביל זה כל זה לפייס את אברהם. אז מי יותר חשוב? אתם או אברהם? אברהם יותר חשוב. שבזה ירדתם מגזרתכם, מהחכמתכם, ואתם עושים לכם כשבוא לאכול, אולי נפל על הבגדים שלהם. הם לא יודעים, צריכים לאכול. לא זרקם לאכול. כן. בא לשפוך את המרק, לשפוך על הבגדים שלהם. כן.
וכל זה עשיתם בשביל שתעשו לנעת רוח. עכשיו אתם בואו, מתגיעים עליהם, תנו להם את התורה. טוב, מה ידע שלך בכל הארץ. זה לא, טוב, תתן להם. תתן להם את התורה. בשביל זה, אז באו, עשו עצמם שהם רוצים אותם. אבל הקדוש ברוך הוא אמר להם, לא, להם מגיע, לא לכם. תראה, למה זה תורה? כמה הקדוש ברוך הוא אהב אותנו. כמה אהבנו את הקדוש ברוך הוא. אמרו, נעשה ונשמע. לא חקרנו, לא דרשנו, מה כתוב, מה כתוב? לא. נעשה ונשמע, כל מה שאתה אומר לנו, אנחנו עושים. להיות עם ישראל, אהבו את הקדוש ברוך הוא. גם הקדוש ברוך הוא משבח אותם. בשיר השירים, יש שם כמה דברים על זה. אומר לקדוש ברוך הוא, כמו חתן שעומד לכלה שלו. כמו שזה חתן כלה, יזיז עלייך אלוהיך. אומר לה, לבבתיני עבדי כלה. מה זה לבבתיני? אהבת אותי בכל לבבך. שמעת עשה ונשמע. לבבתיני באחת מעינייך. מה זה באחת מעינייך? חתן אומר לכלה שלו, אתה אוהב את זה בעין אחת? מה, אני עברת? מה זה אומר לי באחת מעינייך? מה זה באחת מעינייך? אלא פירוש כך. אדם, יש לו שתי עיניים. שתי עיניים, בכל אחד אגיד 50% של ראייה. פה 50% ו-50%, פחות או יותר. הוא מסתכל מרחוק, רואה. והנה, הוא צייד. רואה צבי אחד רץ. הוא רוצה לצאת אותו. הצבי רץ. צריך להדליק אותו. יש בידו רובי צייד. הוא עושה, סוגר עין אחת, ועושה טרח. כדי לקלוע. למה סוגר עין אחת? שיפתח עוד עין. למה סוגר את העין? אלא כדי לכוון שכל ריכוז ראייה יהיה דרך עין אחת. יהיה 55, כל המאה אחוז יהיה דרך אחת. כדי שיוכל לקלוע על המטרה. כך אתם עם ישראל, ובבתי לי באחת מעינייך. עצמת עין אחת, ושאר עין אחת. בשביל מרוב אהבתך את הקדוש ברוך הוא. לרוץ חבתו של הקדוש ברוך הוא אלינו. אמרתם נעשה ונשמע. זו אחרי הקדוש ברוך הוא, לעוד מעד. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבה כנדותייך. זוכר לנו הקדוש ברוך הוא את זה. הגענו אותנו בזכות זה לגולה של אמה, עמקת.